שלום. אבא. שלום לאבא. אבא. אורית המתוקה והאהובה שלי, אני מברכת אותך ביום הולדתך ה-12 בבריאות טובה ובהרבה הצלחות בבית ספר, בכל מה שאת תעשי ותלמדי, שיהיה לך בהצלחה רבה, שכולם אוהבים אותך. אני מאחלת לך בריאות וחיבוקים מכל הלב. טבלה אוהבת אותך מאוד מאוד, ואני אומרת תודה לאל שהצלחתי להגיע לבת מצווה שלך. באהבה רבה רבה רבה, סבתא בלה. היום? לאורי? אורי בת כמה את? שנתיים. אוריקי נכדה יפה שלי, אני עומדת כאן ומתרגשת יחד איתך כי לתינוקת של סבתא יש בת מצווש. נכדה אהובה שלי, היום את עושה צעד חשוב והופכת מילדה לנערה מקסימה ויפהפייה. איזה כיף לשמוח איתך ועם האור שאת מקרינה, כי שמך כן את. הילדה עם הפנים המאירות, עם הלב הכי גדול והחיוך המקסים. וגם זו שעושה קצת שטויות ובלגן לפעמים, כמו שצריך. והיום אאחל לך שתמשיכי לצמוח ולגדול, להצליח ולהגשים את כל החלומות והדברים שמעניינים אותך. והכי חשוב, שתהיי תמיד מאושרת, שמחה ובריאה, ושחיוכך המתוק לא יימחק לעולם. ותודה על מי שאת, אוהבת אותך עד השמיים, ואלף נשיקות ממני ועוד אחת מעוזי. מזל טוב. אוריקי אהובת ליבי, בהגיעך לבת מצווה. מה אני יכולה לאחל לילדה שהיא כל כך מקסימה, אחראית, מסורה, אכפתית, בעלת לב זהב ויפה. אני מאחלת לך שתגדלי ותפרחי ותצמחי ותגלי את ייעודך בחיים, שחיים יהיו קלים ומאירי פנים, שיהיו לך חברים טובים, שתצליחי בחיים, שתצליחי בלימודים, שתעשי דברים שאת אוהבת, שתמצאי את הדברים שהם שלך, ושתהיי תמיד תמיד מאושרת. אוהבת אותך מכל הלב. יקרה שלי, אהובה שלי. אוריקי נכדתי השלישית חוגגת בת מצווה. עונג רב הוא לי, הסבא הצעיר במרכאות, להשתתף בשמחת המשפחה בחגיגת נכדתי אוריקי. אני מלווה אותך מיום הולדתך. קצת מן התכונות הספורטיביות שלי התפתחו בך. תמשיכי לשחות, תמשיכי לרוץ, ואולי גם תחזרי לקמי ועוד פעילויות. והעיקר שתמשכי את כל משפחתך שיעשו פעילות כמוך. שמעתיך מתופפת ומאחל לך להתקדם ולהגיע ללהקה של אבא, ונזכה כולנו לראותך בהופעה משותפת. בזמן האחרון התחלת לבשל ולאפות,
טעמתי את התוצרת שלך וזה טעים. תמשיכי ותכיני מטעמים לכל המשפחה. בטוחני שכולם ייהנו כמוני. זה עתה התחלת ללמוד בחטיבת ביניים. מאחל לך שתצליחי בלימודייך ותרכשי לך שפע חברים וחברות נחמדים כמוך. מצפה תמיד לשמוע אותך ולראותך מאושרת. שלך אוהבך, סבא צביקה. מזל טוב אוריקי יקרה, בת מצווש, איזה יופי. תמשיכי לפרוח, לגדול ולהצליח. תגשימי את החלומות שלך ותעשי את הכי טוב שאת יודעת לעשות. אוהב אותך כל כך, רק תזכרי, זה לא יפה לנצח את סבא בשחמט אחרי שהוא לימד אותך איך לשחק והוא לימד אותך את הטריקים. בכל מקרה, מאמינה, כל כך אוהב אותך, כל כך מעריך אותך. מזל טוב, נשיקות, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. תגידי, אני אורי. אני אורי. מבטיחה שאני אסיים את כל ההמבורגר. הבנתי כלום. ואם אני לא מסיימת אותו היום? אם אני לא סיימת את היום. אתם לא קונים לי יותר המבורגר? תגידי, אני מבטיחה לא להתעצבן. אני מבטיחה לא. נשיקה? לאוריקי המקסימה והאהובה, מזל טוב ביום בת המצווה, ברכות מקרב לב, עלי להצליחי בכל אשר תלכי. אוריקוש, אהובה שלי, אני מאחלת לך המון המון מזל טוב ושתמשיכי להיות ילדה לבשעת, ומבטיחה שאני אחזור הביתה, אני אבוא לחגוג איתך ואני אוהבת אתכם, את כולכם מאוד, במיוחד אותך אוריקי. אבל מזל טוב אוריקוש, אנחנו רוצים לאחל לך את כל הטוב שבעולם ושכל החלומות שלך יתגשמו ושתמשיכי להיות מוכשרת וחכמה. וזהו, אוהבים אותך. אוריקי יקרה שלנו, מזל טוב, מזל בת טוב, מצווש. בת מצווש. אוהבים אותך מאוד, יפה שלנו. מאחלים לך את כל הטוב שבעולם. ורק טוב, ושתגדלי ותפרחי ותגשימי את כל החלומות שלך, כי יש לך הרבה, אבל גם יש לך את היכולת ותעשי את כל מה שאת אוהבת, תמיד, תמיד, תמיד. אמן. מזל טוב. תמיד נהיה שם מאחורייך, אוהבים אותך, מעודדים אותך קדימה, והמון המון מזל טוב, יפה. טוב, אז אורי, המון המון מזל טוב קודם כל, ומזל טוב לבת מצווש. זה מטורף שאת כבר בת 12. אני לא קולטת, מרגיש לי כאילו את עדיין בכיתה ד' מבחינתי, את עדיין הבדודה הקטנה. וזהו, אני מקווה שתהיה לך את המצווה הכי כיפית שאפשר, ואני מקווה שגם היה לך כיף עם החברים בבת מצווה שעשו לך עם החברים שהיינו. וזהו, אז אוהבת אותך המון, מאחלת לך את הכי טוב שיש, בריאות, אושר, יושר, חברים, והמון המון הצלחה בחטיבה. אני מקווה שהולך לך טוב. אוהבת מלא, דניאל. מזל טוב אורי, אני אוהבת אותך מלא מלא מלא. אני מקווה שתהיה לך בת מצווה כיפית ומושלמת. אוהבת. על 22 לאוגוסט. יפה. אם זה מעניין פה מישהו מהישראלים, אז יש דילה בטיסה. מה היא אמרה? שיש דילה בטיסה. סליחה, מי אמר פה שיש דילה? אנחנו. מאיפה לכם שיש דילה? קיבלנו פוש-אפ. יש 4 שעות דילה. וואי, איך לא מתאים לי עכשיו דילה.
שלום לאוריקי היקרה, שמעתי שאת חוגגת בת מצווה ורציתי לאחל לך מזל טוב ויום הולדת שמח. אני מקווה שאת חוגגת כהוגן ושאת מבסוטה ונהנית, ואני מאחלת לך בריאות וכל מה שאת מבקשת בשביל עצמך, הלוואי שיקרה, אמן. נשיקות וחיבוקים ממני, ביי. שמעתי שאת חוגגת בת מצווה, רציתי לאחל לך המון מזל טוב, בריאות, אושר, שמחה ובית מלא. אורה, המון מזל טוב, אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, אני אוהבת אותך המון המון המון. אני מאחלת לך שתהיי שמחה תמיד, שיהיה לך המון חברים חדשים, שתצליחי בלימודים. אני מאוד אוהבת לבלות איתך ולהיות איתך, ורציתי להגיד לך המון מזל טוב, שאני אוהבת אותך ממש. גם אם אנחנו רבות אחת עם השנייה, אני עדיין אוהב אותך ועדיין אוהבת אותך תמיד. וגיל 12, זה הגיע לי ממש ממש מהר. אני לא מבינה איך את כבר בת 12, זה פשוט לא נורמלי ולא הגיוני. אוהבת אותך המון, מזל טוב. אני אוהבת אותך המון המון, תודה שאת עושה איתי שטויות. אני אוהבת אותך, מזל טוב ליום ההולדת. אוריקי שלנו, ילדה מדהימה, שיהיה לך המון המון מזל טוב. לבת מצווה שלך, הגעת לגיל שאת כבר נערה, את כבר לא ילדה, ואני מאחל לך המון המון בהצלחה בבית ספר החדש ובכל מה שאת תעשי. תדעי שאבא ואמא תמיד מאחורייך. אנחנו אוהבים אותך מאוד, ואנחנו כל כך גאים בך ובנערה שהפכת להיות, ובכל מה שאת, כל היעדים שאת מציבה לעצמך, ואת אחד אחד צולחת אותם. אנחנו אוהבים אותך ומאחלים לך המון הצלחה בבית ספר החדש ובכלל בחיים. אנחנו מאמינים בך, ותוכלי לעשות כל מה שרק תרצי, ואנחנו תמיד נהיה שם מאחורייך לתמוך ולעזור לך. אוהבים אותך. מזל טוב.